שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי, אחד על אחד, עם מורים פרטיים שמחוברים ישירות לתוכנת הגרפיקה שברשותכם. הלימודים הם לימודי תעודה במקצועות העיצוב גרפי וגרפיקאים. אנחנו הולכים להראות לכם היום אפקט ממש מדהים, איך לעשות את האפקט הזה על תמונה. אפקט מאוד פשוט. הוא מתאים לאנשים שיודעים קצת אילוסטרטור, ואם אתם לא יודעים, אז אתם מוזמנים לצפות איך עשיתי את זה. אז בואו נתחיל. נשים כאן את את הגרפיקה שלי. לוקחים ריבוע ממש פשוט. נגיד לו כאן שחור לבן, ניתן לו כאן איזשהו צבע. אני אלך כאן לסכן, ומה שאני אעשה, אני אחתוך כאן את כל האזורים האלה. גם את האזורים האלה, פה. כל מקום אני אבחר ואני אחתוך כאן. תסלחו לי שזה לוקח דקה. אני אזיז את הגרפיקה שלי לצד שמאל, ואת כל זה אני פשוט אעשה לו כאן delete. עד פה סיימנו, הבאנו את זה. הכלי של הסכין נמצא לכם פה באזור הזה, יש לכם פה כלי של סכין, מחק, אני עבדתי על הנייף. לאחר מכן מה שאני הולך לעשות, אפקט, יש לכם distort and transform, פה אמרתי לו את הרפן, ואני אומר לו כאן preview. הוא עשה לי איזשהו משהו, אני יכול להגיד לו כאן סמוט שהיא יותר עדין, אני יכול לשחק עם הערכים פה איך שאני רוצה, הסייז שלו ממש נחמד, בוא נשאר על זה ונגיד לו כאן אוקיי. מאוד חשוב כדי שהאפקט הזה יעבוד לנו, להגיד לו לאחר מכן Object ו-Expand Appearance, מה שקורה אני הופך אותו מאפקט לגרפיקה וקטורית. ויש לי כאן תמונה שהכנתי פה, שהבאתי כאן מקודם, נעשה קצת קוטרול מינוס, בוא נקטין אותה. נשים את זה בפנים, אני מקטין את זה עם Shift ו-Alt, פלוס מינוס, עשיתי קוטרול 0, יבוא של תמונות מתבצע אך ורק עם פקודת פייל ו-Place לתוכנה. לאחר מכן אני בוחר את התמונה ואת הצורה שיצרתי, מכה שמני Make Clipping Mask, הוא יביא לכם איזושהי התראה, בלה בלה בלה, קשה לו, תגידי לו Yes, וזה ייכנס לבפנים. אז כבר אנחנו עשינו את המסכה הזאת, מה שנשאר באמת לתת איזושהי הצללה קלה ועוד כל מיני דברים נחמדים. שוב פעם אני בוחר את זה, עם החץ השחור בחרתי, אלך כאן לאפקט, Stylize, Drop Shadow, ופה אני אתן לו Preview רק כדי לראות. הערכים כאן שאנחנו בעצם יכולים לתת כאן זה החל ממצב של הצבע במידה והוא משפיע, אנחנו יכולים להשאיר את זה על Multiply או על Normal שזה גם בסדר. ואנחנו הולכים לקבוע כאן את הצבע שאנחנו רוצים, עוצמת הטשטוש, ככל שאני אוריד את זה יותר למטה אז הוא ממש יהיה פחות רך בצדדים, את הבלרינג שלו, וה-X וה-Y זה המרווח של ההצללה, אני יכול לתת לו פה שילך קצת יותר קדימה, יותר צד שמאל, יותר למעלה, איפה שאנחנו רוצים, או למטה, איך שאתם רק רוצים, ואת הבלרינג. לאחר מכן אני אומר לו אוקיי, וזה בעצם מה שקיבלנו. גם אילוסטרטור אלופה באפקטים של תמונות. אז כמובן אתם יכולים להכניס מפה כבר גרפיקה מפוטושופ ועוד המון המון דברים אחרים, ליצור לכם איזה אפקט שאתם רוצים כדי להשאיר את תיק העבודות. תודה רבה שצפיתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. יש לכם מתחת לסרטון עוד קישור שאתם יכולים להיכנס לשם, לקישור ולראות אין ספור טיפים, טריקים שהכנו במיוחד בשבילכם. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד אל אחד, עם מורים שיכולים להתחבר ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם, דרך תוכנת חיבור. הלימודים במכללת סולו הם לימודי תעודה, וכל זה אחד אל אחד במקצועות הלימודי תעודה של מעצבים גרפיים, גרפיקאים, ביצועיסטים או לימודי תוכנה בלבד. מה שאנחנו הולכים לעשות היום, זה להראות לכם איך עשינו את האפקט הזה. אנחנו רואים כאן הבלטות, מחיקות, סימטריה, קומפוזיציה ממש יפה לדברים האלה. אנחנו ממש הולכים להראות לכם איך עושים את הדברים האלה בצורה טובה. אני רואה פה שיש לי פה איזושהי פדיחה קטנה, גם אותה אנחנו נפתור. אז באמת הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, אבל מי שיודע באמת את תוכנת הפוטושופ קצת ירוויח פה אחלה שדרוג לתיק העבודות, ומי שלא יודע מוזמן לעקוב אחרי הדברים ולנסות להבין את יכולות תוכנת הפוטושופ. אז בואו נתחיל. חומרי הגלם שלי היו דף עבודה A4. הכנסתי לכאן תמונה, אפשר לנסות את זה בבית על אין ספור תמונות אחרות. מספרים אחרים, טכניקות אחרות.
אני הולך למחוק פה את כל הגרפיקה ולהראות לכם איך אני עשיתי את זה. אז בואו נתחיל, אני אמחק פה ממש את הכל כמו שהבטחתי. יש לי כאן רקע, יש לי פה גם איזושהי שכבה שגם אותה אני מעיף, ויש לי כאן תמונה, איפה התמונה שאני עבדתי, הנה היא. אותה אני גרוע ישירות לקובץ העבודה שפתחתי, מומלץ לעבוד על קובץ עבודה A4 לרוחב, ואני מגדיל את התמונה עם פקודת קוטרול ו-T. עד פה הכל עשינו ממש יפה, ואני הולך כאן לקטגוריות השייפים, אני עושה לי כאן איזשהו שייפ, לצבע של השייפ אין חשיבות, לסטרוק אין פה חשיבות לשום דבר, כי הכל הולך פה בעצם להיות משהו אחר. אז אני בונה את זה, את המלבן הזה, את זה אני לא צריך, ואני מתחיל בפקודת קוטרול J. 1, 2, 3, קוטרול J, קוטרול J, קוטרול J, בואו נעשה 12, 13, 14, 15 פעמים, 16 פעמים, זה לא משנה. ואני לוקח את זה עד לפה, לחצתי Shift. פלוס מינוס אני אעשה את מה שעשיתי קודם, ואני עומד על הראשון, עומד על האחרון, עם Shift לחוץ, את כל אלה אני מסמן, ואני אומר להם פה Merge Shape, אז כולם עכשיו מה קרה להם? הם אחד. אבל זה לא מה שרציתי, אני רוצה בעצם ליצור לי כאן, מהאזור הזה לאזור הזה, סדרה של שייפים בצורה ממוספרת יפה. לאחר מכן אנחנו נעשה את ה-Merge Shape כדי שיאחד לי אותם. אז מה אני עושה? אני הולך פה ל-Distribute Layer, אז הוא עושה לנו כאן Distribute Horizontal Center, אז הוא עושה לי את המספור שלי את כל אלה, ועכשיו אני אעשה לו פה מכה שימני, Merge Shape. ושוב פעם מכה שימני, Rasterize Layer שיהפוך להיות פיקסלים. זה מאוד מאוד חשוב. פעם אחת מכה שימני Merge Shape, פעם שנייה Rasterize Layer שיהפוך להיות פיקסלים שיהיה בר חיתוך. סיימנו עם זה. שוב פעם אני חוזר על ה-Polygon Tool, אומר לו כאן Sides 6, ואני יוצר לי כאן איזושהי גרפיקה, לחצתי Shift. בואו ניקח את זה, אם אנחנו כבר פה, נשכפל אותו עם Alt, Ctrl T, נקטין, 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 שישב לנו פה בערך, עוד טיפה, ו-Enter. את שניהם, שוב פעם, זה וזה מכה שימני, סימנתי את שניהם עם Ctrl, אותו פזמון, מכה שימני, Merge Shape, מכה שימני, Rasterize Layer, שיהיה עכשיו פיקסלים. אז מה אני עושה עכשיו? אני עומד על השכבה הזאת של הפוליגנים של המישושים שלי, לוחץ באזור הזה קוטרול במקלדת ומקליק. אני חוזר קוטרול לחוץ כרגע ואני מקליק פה, לא פה אלא באזור הזה. ואני הולך כאן לסלקט, מודיפיי, אני הולך כאן לאקספנד, אני אומר לו פה 15, יאללה בוא נראה מסבבה, ניתן לו עוד טיפה, סלקט מודיפיי, אקספנד, בוא ניתן לו פה עוד 5 פיקסלים. סוגר את העין של זה שנייה, ואני עומד פה על השכבה הזאת של הפסים. מומלץ באמת לרשום כל דבר שלא נתבלבל. זה יהיה פסים, וזה יהיה הצורות משושה. אני תמיד אומר לרשום כל דבר כך, אנחנו לא מתבלבלים. יש לי צורות משושה, שממנו החזרתי בחירה ועשיתי expand, ולאחר מכן אני עומד על פסים. פה כל מה שאני עושה זה רק delete. וקוטרול D. לבטל את הבחירה ומעלה את צורות משושה. עכשיו, בגלל שאני צריך את כל זה כ-one layer, כל מה שאני אעשה, אני אעשה להם שוב פעם את המרג'. אז לסמן את העליונה, קוטרול לתחתונה, מכה שימני, מרג' לר או קוטרול E, וזה הפך להיות כל זה שכבה אחת. אני רציתי להגיע מלכתחילה לסקיצה הזאת. יאללה. עומד על R6, קורא לזה תמונה, תמונה, ויעשה לו קוטרול J כדי לשכפל אותו, ולזה אני אקרא תמונה תחתונה. התמונה תחתונה כרגע אני סוגר את העין שלה. אני שם את תמונה מעל צורות משושה, לא יודע מה משה יצא לי, הוא ככה לא קודם משה אבל לא משנה, ואני עומד על תמונה, מכה שימני על התמונה, וקריאת קליפינג מסק. זה מה שקיבלנו. התמונה נכנסה לתוך צורות המשושה. עכשיו מה שנשאר לי זה לבוא לצורות משושה ולבוא ל-FX, להגיד לו קצת דרופ שדו, ממש טיפ טיפה. ו
אני יכול פה לקבוע את ההצללה שלי, את העוצמה של ההצללה שלי, נוכל לראות פה איך הדברים משתנים, זה ממש חזק. למרות אותו opacity, תאטים אותו, זה יורד עוד טיפה. קצת distance, קצת spread, קצת size, נוכל ממש לעשות את זה יפה. וכל מה שנשאר לי בסוף, להגיד לחלון אוקיי. אתם זוכרים את התמונה שמקודם אנחנו חסרנו, חיברנו, עשינו, הנה היא פה, יושבת לי פה. עכשיו מה קורה? אני רוצה, אפשר להשאיר את זה ככה לכאורה וזה יהיה ממש יפה, אבל זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה לעשות פה מניפולציה. אז בואו נתחיל. מה שאני רוצה, אני רוצה לתחום לי את כל אזור העבודה הזה, אז בואו נוריד לו מעט את האופסיטי שנראה בכלל מיקום מה קורה פה. אופסיטי הורדתי כדי לראות את האטימות שלה, ואני בא לפה ובוחר, זה לא ממש משנה. נבחר את כל האזור הזה, למה עם ריבוע? אז לא כאן עיגול. נבחר את כל האזור הזה בדיוק, נשים אותו כאן בערך, נעמוד על תמונה תחתונה, נעשה לפה Add Layer Mask, נכנס לי לבפנים, ואני יכול לשלוט כאן באופסיטי שהכל תלוי מה אתם רוצים, אתם רוצים את זה ככה, רוצים את זה ככה, רוצים את זה ככה, אני רוצה את זה שנייה אחת ככה. עכשיו, לא יודע אם אתם זוכרים בתחילת הסרטון, היה איזשהו כיתוב, באזור הזה של שם בית הספר, סולו, וחתכתי ועשיתי שם כל מיני דברים. אז בואו נראה מה אנחנו עושים, איך עושים את זה. הולך לכלי הטקסט, אני לוחץ Caps Lock במקלדת שלי כרגע, ורושם כאן S-O-L-O. הפונט הזה כמה שהוא פשוט, ככה הוא יפה. אני עושה לו כאן Ctrl-T, ואני מגדיל אותו. עכשיו, מה נשאר לי? פשוט לבצע חיתוכים, אז שוב פעם. אני לוחץ כאן באזור הזה קוטרול, הוא מחזיר סימון, אני כבר לא צריך את השכבה הזאת, אז אני אסגור לה כאן את העין, עומד על התמונה ולוחץ דליט במקלדת, ביצע חיתוך א', עומד על צורות משושה, ושוב פעם לוחץ דליט כדי לחתוך את האזור הזה. עכשיו, מה שקרה לנו, הוא ביצע לי חיתוך, נוכל לראות, הכל חתוך, הכל יפה, הכל נחמד, נוכל לראות את זה גם בלי זה. ומה שאני עשיתי, אני רוצה לתת כאן מין איזשהו ליין קטן, בואו נראה את זה פה, יופי, אז אני חוזר את זה לפה, שוב פעם כאן קוטרול, אחזיר את הבחירה, יפתח לי שכבה חדשה, ואני אגיד לו כאן אדיט וסטרוק. פה אני אתן לו סטרוק 3, 2, 1, אבל מאוד מומלץ על לבן. פה אני בוחר את הלבן, כדי להביא לו את הדבר הזה, Ctrl D, אז מה שאנחנו רואים, יצרנו פה חיתוכים באזורים האלה, האזורים האלה חלולים, קיבלו גם עומק, נוכל לראות את זה ככה יותר טוב לעומק, הכל כאן חלול, חתוך, ממש יפה, וזהו, כמובן שאת האפקט הזה אני יכול להביא תמונות אחרות, סגנונות אחרים, בואו נביא כאן תמונה אחרת רק כדי להראות לכם למה התכוונתי, הלקוח שלכם נגיד במידה ולא אהב את התמונה הקודמת, הוא רוצה תמונה של מכונית, סבבה, אני זרום איתו. יש כאן תמונה של מכונית, כל מה שנשאר לי לקחת את המכונית הזאת, לשים אותה פה בתוך המסכה, ואז הוא קיבל את זה, לסגור את העין ויש לכם את זה. בשניות, כלומר, אם אתם מכינים תבנית, אז אתם יכולים להשליך את זה לכל מה שאתם רוצים, גם את זה אני יכול פשוט לזרוק לבפנים. ולקחת את המסכה הזאת לשכפל לפה עם Alt, לסגור כאן את העין, אז קיבלנו גם את זה, וגם לבוא לפה, להוריד את השקיפות, כלומר, זה הרעיון בפוטושופ. ברגע שאתם יודעים את התוכנה טוב, אתם יודעים לזרום איתה. אני מקווה מאוד שנהנתם בסרטון, אני אתרעף את התמונה של הבחורה, כי היא יותר נחמדה, יותר מתאימה לסרטון שלנו, רק אצלי רק להראות לכם את מה שהיה קודם. אז באמת, יש לכם מתחת הסרטון הזה, יש לכם קישור. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לחפש בעמודי הקורסים של פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, תוכנת UX, UI, כל התוכנות שעיצוב יותר מכנתי לכם. אין ספור סרטונים, טיפים, אנחנו וכל המורים ישבנו כדי להראות לכם מה זה התוכנות האלה. אתם מוזמנים להיכנס לקישור מתחת הסרטון, או שתחפשו אותנו בגוגל. סולו עיצוב גרפי ותגלו עולם שלם של עיצוב גרפי שנעשה באהבה. אך ורק אליכם, שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לעיצוב גרפי שמלמד סטודנטים דרך תוכנות חיבור מרחוק לתוכנת הגרפיקה של התלמיד. הלימודים הם לימודי תעודה במקצועות העיצוב גרפי, גרפיקה או לימודי תוכנה בלבד. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להראות לכם איך עושים את האפקט הזה
של תמונה מפורקת לגורמים עם הצללות ועומק הולך להיות ממש מגניב. אז בואו נתחיל, אנחנו נוכל לראות פה שיש פה המון המון חלקים שיש להם כאן עומק והצללות. אני עושה קוטרול 0 ואני אקח את כל מה שעשיתי קודם ואזרוק את זה. עשיתי דלית פשוט, גם את הדברים האלה אני אעיף ופעם את כל זה. מאוד מומלץ בתרגילים הבאים לדאוג שכל דבר במחשב שלכם סגור. החל מאינטרנט, תוכנות שהן לא קשורות לגרפיקה, כי האפקט הבא הוא לוקח ממש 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 את כל הכוח של המחשב. אז בואו נתחיל. יש לי כאן תמונה, אני הולך ואני אומר לו כאן image trace, אני אומר לו כאן 3 גוונים, 6 גוונים, תלוי כל אחד כמה שהוא רוצה, בואו נזרום על 3 גוונים. והוא מתחיל עכשיו לעשות לו פירוק של כל התמונה לאלמנטים בודדים. הנה הוא כבר מסיים, הנה, יופי, הוא סיים. לאחר מכן מה שנשאר לי לעשות, ללחוץ לו כאן expand למעלה, או object ו-expand, ואני אגיד לו כאן החלון הזה אוקיי. הרבה הרבה ungroupים, עשיתי מכה שמעניין group או control shift g, ומה שנשאר לי עכשיו זה לקחת את החלק הירוק הזה שאני לא רוצה delete, וגם את זה אני לא רוצה delete, ואני בוחר את כל מה שאני רואה כאן בקובץ, אומר לו כאן effect, stylize ו-drop shadow. עכשיו יש לכם כאן ערכים של איזה סגנון של שקופית אתם רוצים, כמה זה הולך בעצם להיות משפיע, opacity, התימות שלו, x ו-y offset זה הצירים של הצללה, והבלר כמה זה הולך להיות מטושטש, וכאן color יש לכם את הצבע. באופן כללי הברירת מחדל שהתוכנה להביא לכם את הערכים האלה, נגיד רק רגע לחלון אוקיי, כי אנחנו באמת רוצים שזה יהיה בצבע שחור, ומחכים בסבלנות. מאוד מומלץ אני חוזר שהכל יהיה סגור במחשב, החל מתוכנות מיותרות, דפי אינטרנט, כי אם לא זה ייקח לכם שעה לעשות את זה. אני מקליק בחוץ ואני יכול לראות שקיבלתי כאן עומק. בואו נתקרב קצת, יכולים לראות שכל אלמנט גרפי קיבל כאן עומק, אני עדיין יכול לבוא ולשחק עם זה, לשחק עם כל הערכים האלה, לעוות אותם, לעשות איתם כל מה שאני רק רוצה, להזיז אותו, לגעת בנקודה, למשוך ולשחק איתו בלי סוף. זאת היא רק דוגמה אחת, אני אבחר את כל מה שעשיתי, הכנתי לכם משהו פה גם שהכנתי מקודם, על כל תמונה, פה זה ממש לא משנה האיכות של התמונה, כי בכל מצב זה מתפרק גרפית. יש לי כאן משהו בצד שהכנתי, נוכל לראות בתמונה אחרת, גם כן סגנון שאפשר לעשות עם זה הרבה הרבה דברים. אני שמח שצפיתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אתם מוזמנים מתחת לסרטון הזה, יש לכם קישור להיכנס לאתר אינספור טיפים, טריקים, איך לעצב גרפיקות מדהימות, וכמובן ליצור איתנו קשר במידה ואתם רוצים ללמוד עיצוב גרפי וכל זה מהבית עם מורים פרטיים אחד על אחד. במחשב שלכם. שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי.